שלום, כאן עינת נרגד מעצבת פנים והום סטיילינג מנרגד דיזיין, COIL. היום נושא הסרטון שלי הוא עיצוב החלל באמצעות התאורה. ואני רציתי לתת את הכבוד לבני טבת, מעצב באמצעות האור. הוא יראה לנו את הכישרון שלו פה, בא לידי ביטוי בתוך הבית הזה. לפני התוכנית, כשדיברנו, אמרת שאתה רואה את מעצב הפנים כמו מנצח בתזמורת, ואני אומרת שמעצב תאורה הוא כמו כינור ראשון. אני חושבת שיש משקל גדול לתאורה, יש לה אפילו השפעה פסיכולוגית. באמצעות האור בעצם יש לנו יכולת להדגיש, ולא רק להעיר, לתת תשומת לב. בכוחה של התאורה למשוך את העין לאיפה שאנחנו רוצים. להסתיר מה שאנחנו מעוניינים להסתיר, להדגיש. אז אולי תעשה לנו סיור? אני אשמח. אם אנחנו ניקח את המטבח כדוגמה לאיך אנחנו מתייחסים לחלל, בעצם יש לו כמה פונקציות, כמה הגדרות. קודם כל, אסור לנו לשכוח שזה מקום שאנחנו רוצים לבשל, לחתוך סלט, להכין ארוחה, לאכול, ככה שאנחנו צריכים שיהיה לנו הרבה אור. אז לצורך כך יש לנו את התאורה התקרתית שנותנת לנו את החוויה של האור הכולל. יש לנו תאורה מעל אזור הישיבה, פה דווקא הלכתי על איזושהי חוויה של איזשהו סקיילייט שמחדיר לנו אור טבעי לתוך החדר. ועוד איזשהו פס אור קישוטי שאין לו בעצם צורך בפונקציה, אבל הוא בהחלט נותן לנו איזשהו חן לראית. פה בחדר האוכל בעצם אני מגדיר את החלל באמצעות האור. ואומר, יצרתי איזושהי תקרה שמשמשת אותנו גם לחן סביב המנורה המרשימה הזאת, אבל היא בעצם מגדירה את אזור הפעילות, את אזור החדר עצמו. השתמשתי פה בתאורת לד, משהו שעכשיו מאוד עדכני ומאוד הופך להיות חלק בלתי נפרד מכל החשיבה בתאורה. שוב, הוא חסכוני מאוד, יש לו אורך חיים גבוה, ככה שנותן לנו את האפשרות לעשות איתו הרבה דברים. מה המגמות בתחום עיצוב התאורה? אנחנו נכנסים היום לתקופה של אנרגיה אקולוגית, מה שנקרא אנרגיה ירוקה. לקבל מקסימום אור ומינימום בזבוז אנרגיה. וכמובן שבדרך גם נהנים מהנושא החסכוני של הכסף והאורך חיים של הנורה. תודה רבה לבני טבת. אז אם אתם מוצאים שהסרטון הזה העשיר אתכם, נתן לכם ידע ואתם רוצים עוד תכנים, עוד מאמרים בנושא עיצוב פנים והום סטיילינג, אתם מוזמנים ללחוץ כאן למטה על הלינק וזה יישלח אליכם במייל. ביי ביי, תודה.